יושבת ראש מפלגת העבודה ויושבת ראש האופוזיציה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', מה ההתרשמות שלך מהביקור על היום בטייבה? טוב, קודם כל אני אורחת של המערכת, ואני חייבת להגיד קודם כל כעיתונאית לשעבר, שאני רואה כאן ממש מפעל מרשים, באמת. אתה רואה אימפריה תקשורתית, לפי כל הכללים העיתונאיים, שומרת על אובייקטיביות, מגיעה למיליוני אנשים, זה באמת מרשים ביותר, ואני חושבת שדווקא ההתחזקות של כלי תקשורת אצל הציבור הערבי בישראל, באופן כזה שהוא נעשה גם כל כך פופולרי בעולם, וגם הציבור היהודי בישראל מכיר בחשיבות שלו, יש לזה תרומה אדירה להצפה של כל הסוגיות שנוגעות לציבור הערבי בישראל. אני מאוד מעריכה את מה שאני רואה כאן. תודה לך מקבוצת פנורמה.